שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על דבר מאוד חשוב שנקרא רוח הקודש. הרי ידוע שאצל היהודים אמור להיות רוח הקודש. יש לנו נפש, רוח נשמה, חיה יחידה. כאשר מי שהיה זוכה לנשמה, היה זוכה לנבואה. זאת אומרת, נבואה מגיעה למי שזכה לדרגת נשמה. כתוב בזוהר הקדוש, אם בן אדם זכה, נותנים לו נפש. זכה, נותנים לו רוח. זכה, נותנים לו נשמה. כאשר בעצם כתוב בספרים הקדושים, שהיום אם מישהו זוכה לנשמה, הוא זוכה רק לניצוץ מהנשמה שלו, הוא לא זוכה לנשמה עצמה, אבל הרוח כן אפשר לזכות. והרוח הזה בעצם נקרא רוח הקודש. רוח הקודש זה בעצם גילוי של אלוקות בתוך האדם עצמו. והשאלה הגדולה היא בעצם למה אנחנו לא זוכים לרוח הקודש, למה אנחנו נשארים מאחורה ולא זוכים בעצם לרוח הקודש הזאת בעצם שצריכה לשרות עלינו, כאשר בעצם לזכות לנפש, אפשר להגיד, נפש, הפירוש של נפש זה רצון. מאיפה אנחנו יודעים שנפש זה רצון? שנאמר אצל אברהם, כאשר הוא רוצה לקבור את שרה, הוא אומר, אם יש את נפשכם, פיגעו לי באפרון בן צוחר. מה זה אם יש את נפשכם? אם יש את רצונכם. ככה פרשו חז"ל. זאת אומרת, נפש זה הרצון. אז הנפש הבהמית זה הרצון לחיות. כן, זה בסי. למה נקרא נפש בהמית? כי כמו שלבהמה יש רצון לחיות, ככה גם לנו יש רצון לחיות. יצר ההישרדות שיש לנו בכל המובנים. אז מה זה בעצם הנפש האלוקי? רצון לאלוקות. כשיש לבן אדם רצון לאלוקות, כי יש כאלה שאפילו את הרצון אין להם. זאת אומרת, אין לו רצון לא ללמוד תורה, אין לו רצון לקום בבוקר לתפילה, אין לו רצון לקיים מצוות, אין לו רצון לדעת, אין לו רצון בעצם להתקרב לקדוש, אין לו רצון בכלל. אוקיי, הנקודה הזאת היא בכלל לא נמצאת אצלו, היא נמצאת בתרדמת, היא לפעמים מתעוררת במקרים, לא יודע. אוקיי, פעם ב. אבל לבן אדם שזכה בעצם לנפש, אז הוא זכה לרצון. הוא זכה לנקודה שבעצם הוא רוצה אלוקות. אוקיי, זה הנפש. עכשיו רוח, זה בעצם רוח הקודש, שבן אדם זוכה לרוח הקודש. אז למה אנחנו בעצם לא זוכים לרוח הקודש? זה השיעור של היום, ואנחנו נלמד תורה שמתאימה לזה, של איך זוכים לרוח הקודש. רבי נחמן אומר את זה כאן בפירוש. זה תורה כף א' בליקוטי מוהר"ן, עתיקה תמיר וסתים. עתיקה זה בעצם גילוי של הקדוש ברוך הוא, תמיר זה גבוה, סתום, סתים זה סתום, זאת אומרת יש גילוי של הקדוש ברוך הוא שעוד לא התגלה, הוא יתגלה לעתיד לבוא, ורבי נחמן בא ואומר, בוא נראה איך זוכים למשהו, לפחות מעתיקה תמיר וסתים, איך אנחנו זוכים קצת לרוח הקודש, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות לרוח הקודש. אומר רבי נחמן על פרשת השבוע שקראנו אתמול, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, העירו שיבת הנרות, ככה הקדוש ברוך הוא מצווה את הארון, בעלותך את הנרות, אז ישר מגיע, מגיעים כל המפרשים ושואלים למה כתוב בהעלותך את הנרות ולא בהדלקתך את הנרות. היה צריך להגיד בהדלקתך את הנרות. מכאן נתנו כמה וכמה פירושים מה הכוונה בהעלותך. אנחנו נצמד כאן לפי רבי נחמן לפירוש של רשי, שרשי פירש מה זה בעצם בהעלותך את הנרות, למה כתוב בהעלותך ולא בהדלקתך, שתהיה שלהבת עולה מאליה, זה בעלותך, שבעצם השלהבת של הנר תהיה עולה מאליה, זאת אומרת שהיא לא צריכה יותר את האדם לסייע לה כדי שהיא תדלק, אלא הפתילה כבר עולה מאליה, ככה רשי פירש, זה נקרא בעלותך, שבעצם זה עולה מעצמו ולא זקוק לאדם. אומר רבי נחמן, כתוב בתהילים אחור וקדם צרתני, הקדוש ברוך הוא יצר את האדם אחור וקדם, מה הכוונה? כי יש שכל שאדם משיג אותו על ידי הקדמות רבות, והשכל הזה מכונה בשם אחור, ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה, על ידי שפע אלוקי, וזה מכונה בשם קדם, בשם פנים. רבי נחמן פה נותן לנו כבר את הפתיחה, הוא אומר יש שכל שמגיע לאדם על ידי הקדמות רבות, והשכל הזה בעצם מכונה בשם אחור, ויש שכל שמגיע לאדם בלי שום הקדמה, והשכל הזה מכונה בשם פנים, בעצם על ידי שפע אלוקי, כמו שרבנו אומר כאן, וזה בעצם רוח הקודש. זאת אומרת, יש שכל, נקרא לזה שכל אלוקי, ויש שכל אנושי.
מה ההבדל בין שכל אלוקי לבין שכל אנושי? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם בשני אופנים. אופן אחד זה בעצם השכל האנושי ומה שאנחנו מבינים, ויש אופן שני, זה בעצם שכל אלוקי. השכל האנושי זה בא על ידי הקדמות רבות. מה הכוונה הקדמות רבות? הקדמות רבות זאת אומרת, זה לא תלוי כמה בן אדם גאון וכמה בן אדם בעצם יש לו שכל נמוך. כי אם אנחנו היינו אומרים שהתורה שייכת רק למי שיש לו בעצם בן אדם שהוא מבריק ובן אדם שהוא גאון, אז יכול להיות בן אדם שלא שומר תורה ומצוות, והבן אדם הזה מכונן, הבן אדם הזה גאון חבל על הזמן. אז מה, התורה שייכת רק אליו, ומישהו בעצם יש לו שכל נמוך, אז אוקיי, הוא נשאר ברמה הירודה, הרדודה נקרא לזה של התורה. לא יכול להיות שבעצם זה הכוונה של רבי נחמן, של שכל אחור ושכל של קדם, שהוא נקרא על ידי הקדמות רבות, השכל של אחור. אלא הכוונה היא, מתי האסימון בעצם נופל לבן אדם. שכל של אחור, הכוונה הוא בעצם שבן אדם צריך הרבה הרבה, נקרא לזה ליפול, נופל את הפרינציפ רק אחרי שהוא נופל. בן אדם צריך הרבה לעשות רע כדי להבין שלא עושים רע. זאת אומרת, לפעמים בן אדם לא מבין, הוא לא מבין שלא עושים את הדבר הזה, רק אחרי שהוא נופל בזה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואלף פעמים הוא נופל, עד שנופל האסימון ומין שמע. עכשיו אני מבין שלא צריך לעשות את הדבר הזה. זה יכול להיות על ידי שבן אדם פוגע במישהו, יכול להיות שבן אדם על ידי שבן אדם כועס. בן אדם צריך לכעוס כל כך הרבה פעמים בחיים שלו, עד שלהבין שהכעס הוא לא משתלם, שזה לא הכעס הזה, לא שייך, שזה פוגע בבריאות וכו'. יש כל מיני דברים שבן אדם, זה נקרא שכל של אחור, שבן אדם צריך המון המון הקדמות, עד שבן אדם בסופו של דבר, הסימון הזה נופל. ויש שבן אדם זוכה לשפע אלוקי. זאת אומרת, הוא זוכה בעצם לרוח הקודש, שהאלוקות הזאת בעצם היא נכנסת בו. זאת אומרת, יש בן אדם שמשיג על ידי אחור את האלוקות, אבל רק אחרי הרבה הרבה שנים. זאת אומרת, לוקח לו הרבה זמן, עד שבעצם הוא תופס שיש אלוקות, שהקדוש ברוך הוא צדק במה שהוא אמר, שזה נכון, אוקיי, שחשבתי ללכת בדרך שלי, והנה הלכתי בדרך שלי המון המון שנים, ופתאום גיליתי שאין שם שום דבר, וזה לא נכון כל הדרך. מי שיסתכל אולי קצת באורות התשובה של הרב קוק בהתחלה, יש משהו כזה, כן, התשובה הגופנית, התשובה המוסרית, שפתאום הוא רואה שכל מיני דברים כאלה פוגעים בעצם במה שהאלוקות אמרה, ולכן בעצם הוא חוזר בתשובה. זה אולי שכל של אחור באיזשהו מקום, שלוקח לנו הרבה זמן להבין משהו בשכל שלנו עד שהדבר הזה בעצם נופל. אבל רבי נחמן אומר, יש שפע שבעצם מגיע לבן אדם במהירות, שפע אלוקי, הוא לא צריך הקדמות, ישר הדברים האלה מובנים לו, ולדוגמה, אם הוא פתח ספר, והוא קרא בספר הזה שלא מדברים לשון הרע, אוטומטית זהו, זה כבר מבריק לו. אוקיי, הוא ישר מבין, הדברים האלה ישר מובנים לו, הוא לא צריך הרבה הקדמות, כמו שאמרנו, ליפול 7,000 פעם כדי להבין. יש שכל שהוא מכונה בשם שכל אלוקי, שהוא מגיע נשפע לבן אדם במהירות, והבן אדם גם מבין דברים, חוץ מזה הוא מבין גם דברים אחרים, והאלוקות זורמת דרכו בצורה אחרת לגמרי. אז בוא נמשיך כאן, אומר רבי נחמן, ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה, הוא לא צריך המון הקדמות, אלא על ידי שפע אלוקי, וזה מכונה בשם קדם, בשם פנים, והתלהבות הלב, כשהלב מתלהב ממשהו, מה זה התלהבות הלב? התלהבות הלב זאת אומרת שבעצם בן אדם חי, הלב של הבן אדם חי, הרבה פעמים אנחנו יכולים לעשות משהו והלב שלנו מת, אבל איך אנחנו בעצם מחיים את הלב, איך הלב בעצם נהפך להיות חי בקדושה, כן? איך בן אדם בעצם חי לקיים תורה ומצוות, איך בן אדם בעצם חי שהוא לא שוכח את הדברים, הדברים בעצם חיים וקיימים אצלו. אז רבי נחמן כאן בא לו עובר, והתלהבות הלב נולד על ידי תנועות השכל, כי טבע התנועות שמוליד חום, אנחנו יודעים שהתנועה בעצם מולידה חום, ולפי מהירות תנועות השכל, ברגע שהשכל הוא נשפע לבן אדם במהירות, ואז התנועה היא מאוד מהירה, אז מה קורה? כן מוליד חום בלב, אנחנו רואים שבן אדם עומד לקראת משהו, ופתאום בן אדם מזהה שמשהו הולך לקרות, אז השכל מאוד מאוד מבין, והוא רץ מאוד מאוד בצורה מהירה, וזה מפעיל את הלב, ובן אדם פתאום יכול להזיע, פתאום יכול להתרגש, כן, לחיוב, לשלילה, לכל מיני דברים שאנחנו בעצם הלב, המוח מבין מאוד מאוד מהר, וזה משפיע במהירות מאוד מאוד גדולה. לכן אומר רבי נחמן, הראיה לזה, שבן אדם בעצם כשהוא ישן, הוא צריך להתכסות. למה בן אדם כשהוא מתקשה, כשהוא ישן, הוא צריך להתכסות? כי כשהמוח, כשאנחנו ערים,
אז המוח הוא כל הזמן חושב, הוא זז ממקום למקום, הוא רואה דברים, הוא מבין כל מיני דברים, ואז ממילא יש את התנועה של המוח, ממילא זה מוריד חום ללב, כן, זה מוריד תנועה ללב, והלב מוליד חום לגוף. אבל כשאנחנו בעצם ישנים, המוח נכנס לאיזה הרפיה, כן, ואני ידוע שאצל רבי נחמן, גם אם בן אדם לא ישן, אלא הרפה את המוח, הרפה את המחשבות לחצי שעה, זה גם כן נחשב שינה. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא יכולים להירדם, לפחות תרפה את המוח, אל תתאמץ לחשוב כל מיני דברים, אל תחשוב, תרפה. ההרפאיה הזאת זה בעצם גם נקודה של שינה. לכן אומר רבי נחמן, למה אנחנו מתכסים? למה קר לנו? כי המוח בעצם בשינה הוא לא חושב, הוא מרפא את עצמו. אבל אם המוח מגיע במהירות, השכל מגיע במהירות ונשפע לאדם במהירות מאוד גדולה, זה מוריד חום בלב. זאת אומרת, אם השכל האלוקי נשפע לבן אדם בלי שום מעצורים, אז זה מוליד חום בלב, ואז בעצם בן אדם, הלב שלו הוא תמיד חי, הוא לא נפח להיות בן אדם מת. נמצא, אומר רבי נחמן, על ידי שפע אלוקי, שהשכל נשפע לאדם במהירות, שאין צריך להשתמש בשום הקדמה, על ידי זה המהירות, שלהבת הלב עולה תמיד מאליה. זה בהעלותך את הנרות, להגיע למצב שבעצם השפע האלוקי יגיע, והלב יהיה דלוק בעצם כל הזמן. מה קורה בעצם אם השפע האלוקי הזה בעצם מגיע ונכנס בתוך האדם עצמו, בלי מעצורים, בלי מסננים. הגמרא, חז"ל סיפרו על משה רבנו, שביום אחד הוא כתב 13 ספרי תורה. לכתוב 13 ספרי תורה ביום אחד, אתה צריך מהירות עצומה לגמרי. מסופר על הרב קוק, שהרב קוק היה כותב ביד ימין, וכשהוא היה מתעייף, הוא היה ממשיך עם יד שמאל לכתוב. וכשהוא היה נרדם, אז היד הייתה ממשיכה לכתוב את המשפט. יש נקודה בעצם שאין, אין לך מסננים לאלוקות, זאת אומרת, אין משהו שמסתיר את האלוקות, אלא זה נשפע בשכל מאוד מהיר לתוך האדם עצמו, ומגיע בעצם ללב של הבן אדם, בשפע אלוקי מהיר מאוד. מסופר על הבבא סאלי, שפעם הוא אמר על רבי יעקב אבוחצירא, זכר צדיק קדוש לברכה, זה היה סבא של הבבא סאלי, והוא אמר, הלוואי שנזכה כמו רבי יעקב אבוחצירא, שהיה מסיים את הזוהר פעם בשבוע, פעם בחודש. כן, הוא היה, כדי לסיים את הזוהר פעם בחודש, צריך מהירות מאוד גדולה. והוא אמר, הלוואי שנזכה כמו רבי יעקב אבוחצירא, לסיים פעם בחודש את כל הזוהר. ואז תוך כדי הוא אומר, אבל אנחנו מסיימים פעם בשבועיים. הבבא סאלי מסיים פעם בשבועיים את כל הזוהר, צריך מהירות מאוד מאוד עצומה, להגיע לנקודה הזאת. אבל רבי נחמן בא ואומר, מה זה? זה מה שקורה. ברגע שהאלוקות נכנסת בתוך האדם עצמו, אז השפע, בעצם השפע האלוקי, האלוקות זורמת בתוך האדם שבעצם שאין לו מעצורים, והכל נשפע במהירות, ואז בעצם בן אדם זוכה למשהו אחר. הנקודה הזאת בעצם מופיעה גם אצל רבי חנינא בן דוסא. הגמרא במסכת ברכות, המשנה במסכת ברכות יותר נכון, מספרת שרבי דוסא היה, רבי חנינא בן דוסא היה מתפלל אל החולים, והיה אומר, זה יחיה וזה ימות. אמרו לו, איך אתה יודע? אתה מתפלל סך הכל. איך אתה יודע אם זה יחיה וזה ימות? אמר להם, אם שגורה תפילתי בפי, מה הכוונה עם שגורה? אם אני מרגיש שהתפילה זורמת, האלוקות זורמת תוך כדי תפילה, אני מבין שהבן אדם הזה יחיה. זאת אומרת שנותנים אור ירוק מלמעלה, והכל זורם. אבל אם אני רואה שאני מתפלל ואני נתקע, משהו נתקע, אני מבין שהבן אדם הזה ימות, זאת אומרת שאין אישור מלמעלה. אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו יכולים עם הזמן להבין בעצם מתי הקדוש ברוך אומר לנו סע, מתי הקדוש ברוך אומר לנו בעצם עצור. שאנחנו בעצם מגיעים לזאת נקודת קצת רוח הקודש, שאנחנו מגיעים למצב כזה שהאלוקות זורמת דרכנו, שאנחנו יכולים להבין בעצם שאם הדברים זורמים והדברים הולכים, אנחנו בעצם מבינים שהקדוש ברוך אומר לנו סע, הכל בסדר. אבל זה בתנאי שאנחנו מחוברים לאלוקות, ותכף נראה את זה, איך מתחברים לאלוקות בנקודה הזאת. ויש לפעמים שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, עצור, אני לא רוצה שתיכנס לפה. או הוא רואה שבעצם יש איזו עצירה במחשבה או בכל מיני דברים, הוא מבין, הקדוש ברוך הוא בעצם עוצר, יש כאן איזה משהו שבעצם עוצר את האדם. אז איך זוכים בעצם שהשפע האלוקי הזה בעצם זורם בתוך האדם, שהאדם באיזשהו מקום זוכה, לרוח הקודש, ואם לא לרוח הקודש, לפחות להתנוצצות מרוח הקודש בתוך האדם עצמו. אומר רבי נחמן, אבל להגיע לבחינת השפע האלוקי, זה מה שאמרנו, לא שכל של אחור, אלא שכל של קדם, של השפע האלוקי שנשפע, לא השכל האנושי, השכל האלוקי, איך מגיעים אליו?
אומר רבי נחמן, אבל להגיע לבחינת השפע האלוקי הנעל, אי אפשר לבוא לזה, אלא שיקדש את פיו וחותמו ועיניו ואוזניו, והן, הן, אומר רבי נחמן, זה, מהירין לו השפע האלוקי הנעל. עכשיו אנחנו בעצם נסביר. העולם עוד לא הגיע להבנה ש... איזה הבנה בעצם הוא לא הגיע? שאם אתה מקדש את עצמך, המוח בעצם נהפך להיות כלי לגילוי אלוקות. זאת אומרת, העולם נמצא במצב שבעצם אתה עושה מה שאתה רוצה. אתה רואה מה שאתה רואה, ומה שאתה רוצה לראות אתה יכול לראות, אתה יכול לשמוע מה שאתה רוצה לשמוע, אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה לדבר, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בעצם. העולם לא מונע את עצמו לבוא ולהגיד, בעצם יש כאן איזה נקודה שאני עוצר את עצמי, או לא שומע מה שלא צריך לשמוע, או לא מדבר מה שלא צריך לדבר, כדי שעל ידי שאני מקדש את עצמי, אני זוכה לנקודה של אלוקות שמתגלה דרכי. אין את ההבנה הזאת שהאלוקות מתגלה דרך האדם, על ידי שהאדם בעצם מקדש את עצמו. רק ביהדות אצלנו יש נקודה בעצם של קדושה, שבן אדם בעצם מקדש את עצמו. כי בעצם העיניים, האף, הפה והאוזניים, הם שליחים של המוח. מה הכוונה שליחים של המוח? אומר רבי נחמן, כאשר המוח בעצם רוצה לראות משהו, מה הוא עושה? הוא שולח את העיניים, הוא אומר להם, תגיעו למקום מסוים, תראו אותו, תחזרו אליי, ותגידו לי בעצם מה ראיתי, כן? תגידו לי, תספרו לי בעצם מה ראיתם, ואז בעצם אני ידע. זאת אומרת, העיניים הם באיזשהו מקום שליחים של המוח, וכן האוזניים, וכן האף, וכן הפה. בעצם הכל זה שליחות של המוח, בעצם שזה יוצא מהמוח הלאה, וחוזר אל המוח בעצם חזרה. המוח שולח אותם, והמוח בעצם חוזר. לכן, יש איזה ספר שאומר, שאם אנחנו רוצים לתקן את הראייה שלנו, אנחנו צריכים מאוד מאוד להרפות את השכל, לא להיות לחוצים בשכל, אלא להרפות. כי העיניים הם שליחים של המוח. הוא נותן איזה דוגמה קטנה, שלפעמים כשבן אדם קם בבוקר, הוא רואה יותר טוב בהתחלה. הוא אומר, אם העיניים הם מקולקלות לגמרי, אז למה כשאתה קם בבוקר, אתה הראייה שלך יותר טובה, ואז פתאום הראייה מדרדרת? סימן שאחרי השינה, המוח שלך היה רגוע, אז ראית בעצם יותר טוב. הייתה לך ראייה יותר טובה. אני יודע שהייתה לך ראייה יותר, סירקן, המוח היה יותר רגוע, אז הראייה שלך בעצם הייתה יותר טובה. אחרי זה בעצם התחלת להיות טרוד, המוח התחיל להיות לחוץ, אז גם הראייה התקלקלה. יש כאן נקודה בעצם שכל הכלים שיש לנו בפנים, שזה העיניים, האף, הפה והאוזניים, הם בעצם נקודה ששייכים למוח, והם אלה שאם אנחנו מקדשים אותם, אנחנו זוכים שבמוח מתגלה אלוקות בצורה של רוח הקודש. עכשיו לכן אנחנו מבינים למה אין לנו רוח הקודש, כי אנחנו בעצם לא רוצים לקדש את עצמנו, אנחנו רוצים לעשות מה שבא לנו, כן? זה מאוד פתאום עומד לך על הלשון, לדבר לשון הרע על מישהו, במיוחד אם הוא עשה לנו משהו לא בסדר, או זה מאוד עסיסי לשמוע לשון הרע על מישהו ש... אוקיי, זה מאוד מעניין שמישהו עכשיו אמר לנו איזה... אוקיי, זה על מישהו, ובמיוחד אם אנחנו מרגישים לא בסדר עם עצמנו, אז יותר כיף לנו לשמוע לשון הרע על מישהו אחר, כדי להרגיש כמה אנחנו בסדר. יש כל מיני תירוצים והסברים, למה אנחנו בעצם רוצים לשמוע לשון הרע, לדבר לשון הרע, לא לדבר אמת, אוקיי, וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, שאנחנו באיזשהו מקום לא מוכנים לקדש את עצמנו, וכן עם העיניים. כן, אנחנו מרשים לעצמנו לראות מה שאנחנו רוצים, זה מאוד מענה אותנו, זה מאוד נותן לנו כיף, זה מאוד מסקרן אותנו, כל מיני דברים שאנחנו בעצם לא רוצים לקדש את עצמנו, כי זה נותן לנו יותר כיף להיות במצב הזה, או שבן אדם לא מבין ולא יודע מה הוא יזכה אם הוא יזכה לקדש את עצמו. כי אנחנו בעצם מאוד רוצים באיזשהו מקום רוח הקודש, אבל אנחנו לא מוכנים להשקיע בנקודה הזאת כדי לזכות. לזכות לרוח הקודש. רוח הקודש, כמו שאמרנו, שזה שפע אלוקי, שהאלוקות זורמת דרך האדם במהירות עצומה, ובן אדם מבין דברים, או זוכה להתנוצצות רוח הקודש, שהוא יכול להבין אם האלוקות זורמת דרכו, ברגע שהיא זורמת דרכו, יכול להבין האם זה כן או האם זה לא, והדברים, כמו שאמרנו, עוברים דרכו בצורה מאוד מאוד מהירה. אז רבי נחמן כאן בא ואומר, אני חוזר, אבל להגיע לבחינת השפע האלוקי, אני לזכות לרוח הקודש, אי אפשר לבוא לזה, אלא שיקדש, הוא צריך לקדש את פיו, וחותמו, ועיניו ואוזניו,
והן הן המהירים לו השפע האלוקי ענן. עכשיו, איך בן אדם מקדש את עצמו? כי מלאכים שהם קדושים יש לנו מספיק. כמו שהיה אומר הרבי מקוץ, הוא היה אומר, הפסוק אומר, ואנשי קודש תהיו לי. אני רוצה אנשים, הקדוש ברוך אומר, אני רוצה אנשים קדושים. מלאכים יש לנו מספיק. כן, מלאכים בשמיים קדושים יש לנו מספיק. אבל איך זוכים לזה? אומר רבי נחמן, היינו, שישמור את עצמו מלהוציא שקר מפיו. בן אדם שידבר אמת, ידבר אמת בלבבו. תדבר, כאילו דבר אמת, אל תוציא שקר. אל תדבר לשון הרע, לא רכילות, לא להוציא שם רע על מישהו. לא ידבר לתנף את הפה. זה נקרא לשבן אדם מקדש את עצמו. שהוא לא מדבר לשון הרע, הוא לא מוציא שקר, הוא לא מתנף בכללות את הפה שלו, הוא מתחיל לשמור את הפה, הוא מקדש את הפה. ויהיה לו יראת שמיים, שהוא בחינת חותם. בבחינת ועריכו ביראת השם. יהיה לבן אדם, היראת שמיים תלויה בעצם בחותם של הבן אדם. שבן אדם בעצם כשיש לו יראת שמיים, אז הוא לא עושה מה שבא לו. כשיש לבן אדם יראת שמיים, הוא אומר, זאת ההלכה, אני מקיים את ההלכה. ואומר רבי נחמן, ויהיה לו אמונת חכמים, התלוי באוזנים. בבחינת שמע דברי חכמים. כן, זאת אומרת, לשמוע דברי חכמים, זה שבעצם מישהו אומר לך משהו ואתה שומע. כי לפעמים אנחנו בעצם, איך אומרים, מכניסים באוזן אחת ויוצא מאוזן שמיעה. זה לא נקודה שאתה שומע וזה נכנס ללב. צריך להיות לבן אדם כוונה, שאני בא על מנת לשמוע. זאת אומרת, שאנחנו מגיעים לדוגמה, נגיד לשמוע שיעור, שאני עכשיו בעצם פותח ספר, מה המטרה שלי שאני שומע שיעור? האם אני שומע על מנת להפנים? האם אני, שאני פותח ספר, אני שומע על מנת לקבל, ובעצם להפנים את הדברים בפנים וליישם? או שאני שומע, אוקיי, שמעתי, כמו שאומרים. שמעתי, שמעתי אותך, שלום ולהתראות. באיזה מטרה בעצם אתה בא לשמוע שיעור? באיזה מטרה אתה בעצם בא לפתוח ספר? אז אם אתה בא לשמוע, אתה בא לשמוע את השיעור, או אתה בא לקרוא בספר ולשמוע מה שכתוב על מנת ליישם, או שאתה עושה מה שבראש שלך. כשאנחנו עושים מה שבראש שלנו, אז בדיוק אנחנו מגיעים לאותה נקודה שאנחנו בעצם לא רוצים להתבטל, לא רוצים להתבטל כלפי אלוקות. ויש לנו כלל בחסידות מאוד גדול שאומר אותו בעל התניא, שאין האלוקות שורה, אלא על משהו שהוא בטל אליה. זאת אומרת, כדי לזכות בעצם לרוח הקודש, אנחנו חייבים להתבטל. אבל כשאתה עושה מה שאתה רוצה, על זה אמרו חז"ל, אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. כי אם יש אני, ואתה עושה מה שאתה רוצה, ואתה לא מוכן להתבטל לאלוקות, אז אל תתפלא שהאלוקות לא מתגלה בך, אל תתפלא שאין לך רוח הקודש. כי אתה בעצם לא מונע את עצמך, אתה עושה מה שאתה רוצה. אז אי אפשר לעשות מעשה זמרי ולבקש שכר פנחס. ויעצים עיניו מראות ברע. כן, יעצים את העיניים לא לראות דברים רעים, שזה לפי דעתי היום העיקר, זה הנקודה הזאת. כן, אנחנו היום ניתן ליצר הרע, היום את כל הכלים, את כל האפשרויות, פתחו לו את כל השערים בשמיים, ואמרו, תעשה מה שאתה רוצה לאנשים, במיוחד לזה של הראייה, שאתה יכול בעצם לעשות הכל. אז אם בן אדם עוצם את עיניו, בעצם מראות ברע, עכשיו צריך להבין מה ההבדל בין להסתכל לבין להתבונן. להסתכל, זה שבן אדם נתקל בסיטואציה, כן, מה לעשות, היום אנחנו נמצאים ברחוב, או בזה, הכל כביכול, אוקיי, נמצא איפה שנמצא, ומתלבשים איך שמתלבשים, ונראים איך שנראים, ולפעמים בן אדם, מה אומר, מה, נסגור את עצמי עכשיו בבית, אני לא, אתם, לא רלוונטי, לא שייך, אז בעצם אנחנו יוצאים, אז זה שבן אדם בעצם מסתכל, שזה בעצם הפגישה הראשונה, וכאן הכל בסדר, ויש שבן אדם מחליט להתבונן, הוא מתחיל בעצם להתבונן בדבר. פה זה בעצם נהפך להיות הבעייתי. לא הבעיה בעצם בסיטואציה שהסתכלת. זה שהסתכלת, הכוונה שנתקלת בסיטואציה, זה עוד בסדר. אבל כשבן אדם החליט להתבונן בזה ברע, מפה בעצם מתחיל כל הבלגן. ולכן, כאן בעצם רבי נחמן קלמר, יעצים עיניו מראות בסדר, יפנה את המבט שלו, לא לראות בעצם את מה שלא צריך לראות. ואז על ידי שבעצם מקדש את הפה ואת האוזניים ואת האף ואת העיניים, אומר רבי נחמן, כי הנן הוא חוזר, זה מעוררין את השפע האלוקי הנה לבסום. זה מה שגורם בעצם לשפע האלוקי בעצם לרדת לתוך האדם. אז נגיד את זה בצורה כזאת. הקדוש ברוך הוא תמיד רוצה להשפיע שפע אלוקי. והקדוש ברוך הוא תמיד גם משפיע את רוח הקודש. היא תמיד נמצאת, רק לנו אין את הכלי. אין לנו את הכלי כדי שבעצם זה ישכון בתוכנו, בעצם נקודת הזאת של רוח הקודש. מה הכלי? הכלי הוא לזה שבעצם אנחנו מקדשים את עצמנו. אז יכול להיות שאצל הגברים זה יותר הנקודה של העיניים, ואצל הנשים זה יותר הנקודה של הפה והאוזניים, כן, הלשון הרע והשמיעה וכו' והרכילות, ואיך זה נקרא בתימנית, זה נקרא גלו וגלה. אתה אמרתי לו, הוא אמר לי, הוא אמר לי, אמרתי לו, וזה נקרא לא תלך רכיל בימיך, שאנחנו בעצם הולכים
ומספרים לפה מה קרה פה, מה היה איתה, מה היה עם הזה, וכל מיני רכילות, אז בעצם אולי אצל אנשים אין את הנקודה הזאת של, אצל הגברים של העיניים, אבל יש את הנקודה של הפה והאוזניים, שבעצם ששמה צריך בעצם לקדש את עצמנו, כן? ברור שצריך לקדש בהכל, אבל לכל אחד יש את הנקודה שהיא יותר קריטית. כי הפה והחותם והעיניים והאוזניים תלויים במוח, כמו שאמרנו, הם תלויים בעצם במוח, זאת אומרת מצד אחד גם המוח שולח אותם, ומצד שני ברגע שמקדשים אותם, הם בעצם מעוררים את המוח להבין ולהפוך להיות כלי למה שהוא לא היה משיג אם לא הייתי מקדש את עצמי. זאת אומרת על ידי הקידוש של העיניים והאוזניים והפה והחותם כולי, זה מעורר את המוח לזכות לרוח הקודש, והם מעוררים את המוח שיהיה בחינת קדם, בחינת פנים, זה הכוונה, כמו שכן, זה מה שמעורר את המוח לזכות לרוח הקודש, וזה בחינת מה שכתוב בתהילים, ראש דברך אמת, ראש דברך אמת, זה בחינת המוח, אני אמר את זה לפה, כמו שאמרנו, שצריך לדבר דיבור האמת, לא לשקר, לא רכילות וכו', וזה ראשית חוכמה, יראת השם, שזה החוכמה, יראת השם, זה בחינת המוח, אני אמר את זה לחותם, וזה בחינת הוכיח לחכם ויאבקה, תוכיח לחכם, מישהו חכם תוכיח אותו, הוא יאהב אותך. זה מבחינת המוח, אני אמר אצל האודנין, מבחינת שמע, דברי חכמים, כמו שאמרנו, שאתה בא לשיעור, או שאתה בא ללמוד תורה, על מנת לשמוע, על מנת ליישם, וזה מבחינת ותיפקחנה עיני שניהם, כן, רשי שם אומר במקום, לגבי אדם וחווה, ותיפקחנה עיני שניהם, שבעצם, איך רשי אומר, ותיפקחנה על שם החוכמה נאמר, זאת אומרת, נפתחו להם העיניים, נפתחו להם בעצם החוכמה, אז גם העיניים הם אלה שפותחים את המוח, להיות בבחינת רוח הקודש. והן, אומר רבי נחמן, שבעת הנרות, כן, זה שבעת הנרות, כי אני יודע שבמנורה היה שבעה קנים, אז מה זה שבעת הנרות? כי הפה זה אחד, ותרי נוק ודחות, מה שתי הנקביים של החותם זה שלוש, ותרי עינין עוד שתי עיניים זה חמש, ותרי אוזנין עוד שתי אוזניים זה שבע, אין בחינת שבעת הנרות, זה שבעת הנרות, הוא מנע אותה, המנורה עצמה דרש, זה הראש, זה המוח של הבן אדם, כן, המוח זה בעצם המנורה, וכתוב, אל מול פני המנורה יאירו שבעת אמות, מה זה אל מול פני, מי זה פני המנורה? פני המנורה אנו זה רוח הקודש, זה האלוקות שזורמת בתוך האדם, זאת אומרת, מה שכתוב בעצם, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, זה הכוונה שתקדש את מה שנמצא לך בפנים, לכלפי בעצם המוח, כלפי בעצם רוח הקודש, ואז יגרום בעצם שרוח הקודש ישרה בתוך האדם עצמו. ג' והשפע האלוקי הזאת, הוא בחינת סוכה, אוקיי, זה השפע האלוקי שבעצם שורה על הבן אדם, זה נקרא בעצם סוכה, כי סוכה היא בחינת ששחה ברוח הקודש, אוקיי, היא שוחכת ברוח הקודש, זה רוח הקודש ששוחכת על הבן אדם, למה נקראת שוחכת? כי היא נמצאת פה כמו שאמרנו, היא שחה ברוח הקודש, ברגע שזה ייכנס לתוך הכלי של הבן אדם עצמו, זה בעצם יהפך להיות אור פנימי, ואז השפע האלוקי יזרום דרכנו, זאת אומרת בינתיים, הרוח האלוקי בעצם שחה, בעצם זה שוחח מעלינו, כמו שחח, זאת אומרת, זה עומד פה למעלה, ועוד לא נכנס לתוכנו לבפנים, זאת אומרת, כמו שאמרנו, שהשפע האלוקי הוא תמיד רוצה לרדת, אבל הוא כאילו, הוא שוחח, הוא מחכה שהכלי יהיה מוכן, כדי בעצם שנזכה לרוח הקודש בתוכנו, תוך כדי שיעור אנחנו מתחזקים, כן? לקיים את לשמור לשון הרע, לא להוציא שקר מפי, לשמור את העיניים וכו', כי כולנו רוצים לזכות לו באיזשהו מקום לרוח הקודש, לאלוקות שתתגלה דרכנו. אומר רבי נחמן, כי רוח הקודש הוא שפע אלוקי, זה השפע האלוקי שזורם בתוך האדם עצמו, וסוכה הזאת היא באה על ידי שבעה עננים, ידוע שבמדבר הקיפו אותם שבעה עננים, ושבעה עננים היינו בחינת שבעת הנרות כנל, שעל ידם אדם משיג פני המנורה, כן, על ידי זה הוא משיג את הפנים של המנורה, שמה זה פנים של המנורה? שבעצם זה רוח הקודש, האלוקות שמתגלית דרכו. היינו סוכה, היינו שפע אלוקי, ורוח הקודש נקרא על שם החוכמה, שהיא חוכמה הבאה מקודש, כן, יש חוכמה שמגיעה מקודש, אתה מבין את החוכמה על ידי בעצם הקודש, הקודש נשפע אליך ואז אתה מקבל חוכמה אחרת, לכן מי שרוצה להסתכל באורות הקודש של הרב קוק, יש שם פרק אחד בתוך אורות הקודש שנקרא חוכמת הקודש, חוכמת הקודש הרב קוק שמה מביא פרק שלם, וזה עכשיו פה נמצא הפואנטה, אומר רבי נחמן, וזה שאמרו חכמנו זיכרונה לברכה במסכת סוכה, הרי דיברנו בעצם על סוכה, על שחך, הרי סוכה זה על שם השחך, לא על שם הדפנות יותר, כן, יותר על שחך, לכן היא נקראת סוכה על שם השחך, אז לגבי סוכה, אמרו חכמנו זיכרונה לברכה, מניין שאין מסחכין, במילים שלנו, מניין שאין זוכים,
לרוח הקודש אין מסחכין, במה מסחכין? אלא בדבר שאין מקבל תומה, ובדבר שגידולו מן הארץ. לגבי סחך, אמרו חז"ל, צריך שני תנאים. אחד, דבר שגודל מן הארץ, צמחים, ולא לדוגמה אור של בהמה, כן? כי בהמה לא גודלת מהארץ, אז כדי בעצם שיהיה סחך, כדי להשתמש בסחך של הסוכה, אז כן, זה הלכת אכלס. אז צריך בעצם שזה משהו שיגדל מתוך הארץ, צמחים, כמו שאנחנו יודעים צמחים, אבל אם זה צמחים, אוקיי, אז בן אדם יגיד, שמע, אם אני לוקח עכשיו מיטה מעץ, הרי מיטה מעץ היא גם כן, מה עשו? זה עץ, נכון? זה גדל מהארץ. כן, אבל זה נפח להיות כלי, זה הכוונה דבר שאין מקבל תומה, שהוא לא נהיה כלי. אתה לא יכול לקחת נגיד מערוכים, כפיות מעץ, שנפח להיות כלי ולשחך בהם. כי מצד אחד זה צריך דבר שגדל מן הארץ, זאת אומרת צמחים, עצים, ודבר שני, שלא מקבל תומה. מה מקבל תומה? מה שנהפך להיות כלי. אז בעצם, לגבינו, אם אנחנו רוצים לזכות לסוכה, מניין שאין מסחכים, מניין שאין בעצם מקבלים רוח הקודש, אלא מישהו שגדל מתוך הארץ, אתה צריך להיות פה בתוך העולם, ומצד שני לא לקבל תומה. זאת אומרת, להתהלך פה בתוך החיים, להיות כאן עם אנשים, ומצד שני, מה זה לא לקבל תומה? אני נמצא בתוך אנשים ואני שומר על לשון הרע. אני נמצא בתוך אנשים ואני לא רוצה לשמוע על לשון הרע. אני נמצא פה בתוך העולם ולא מסתכל על מה שלא צריך להסתכל. זאת אומרת שאני צריך מצד אחד לגדול פה בתוך הארץ, ומצד שני לא לקבל תומה, שזה הדבר הכי קשה. אצל הגויים זה הולך בשתי בחינות. או שאתה נזיר, או שאתה חזיר, כן? או שאתה הופך, או ככה או ככה. זאת אומרת, או שאתה הופך להיות נזיר ואתה מתנזר מהעולם, כמו שאנחנו יודעים, כן, שהדרגה הכי גבוהה אצל, בעצם אצל הנוצרים, זה בעצם נזירות שאתה פורש מהעולם, או שאתה הופך להיות הבהמי הכי, הכי שיכול להיות, ואתה הולך עם כל התאוות עד הסוף. באה התורה ואומרת, לא זה ולא זה. התורה באה ואומרת, אדוני, אני רוצה מצד אחד שתהיה פה בארץ, ותתערב פה עם הבריאות, ותקים משפחה, וכו', ומצד שני תהיה קדוש. וזה הדבר הכי, הכי קשה שיכול להיות. היו שתי מלאכים, מלאך אחד, שני מלאכים. היו שני מלאכים, שבעצם זלזלו בבני אדם, קראו להם עזה ועזאל, היו שני מלאכים, מלאכים, והם זלזלו בקדוש ברוך הוא, אמרו לו, מה אדם כי תזכרנו? מי זה בתוך האדם, כן? מה אנוש כי תזכרנו? ואדמה זה לא שווה כלום. אמר להם הקדוש ברוך הוא ככה, בואו נוריד אתכם, נראה אם תצליחו בכלל להתמודד עם היצרים שהוא מתמודד. והוריד אותם פה לעולם, על זה נאמר בספר בראשית, בפרשת בראשית, ויראו בני האלוקים את בנות האדם, הם חטאו בכל בנות האדם, הם לא יכלו לעמוד ביצרים שלהם, משם יצאו כל הנפילים, כל הענקים, כל הרפאים, יצאו בעצם מהם, מאותם עזה ועזאל. יש כוח באדם עצמו, ביהודי עצמו, יש כוח להיות פה בתוך העולם ולא להיות בהמי, להיות פה בתוך העולם ולהיות קדוש. כמו שאמרנו שהרבי מקוצק אומר, אנשי קודש תהיו לי מלאכים, יש לי מספיק, בוא נראה אתכם בתוך בני אדם וקדושים. זה דבר שהוא הוא קשה, כן? הוא דבר שהוא קשה. אבל מצד שני, אם אנחנו יכולים להבין שעל ידי התגברות קלה, כי אנחנו נמצאים בדור, כמו שאמרנו, שנתנו ליצר את כל הכלים, תעשה להם מה שאתה רוצה, כאילו הכל פתוח לפניו. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו צריכים להבין שכל התגברות קלה שיש לנו פה בעולם, זה מה שהיו צריכים בדורות הקודמים להתגבר המון המון המון. כי אצלנו, כיוון שבעצם הכל פרוץ, אז כל התגברות קלה יכולה להביא אותנו למה שפעם הם היו צריכים להתאמץ כדי להתגבר, כן, היו צריכים מאוד מאוד להתאמץ. היום זה בעצם נהפך להיות הרבה יותר קל, הנקודה הזאת היא בעצם של ההתגברות. ההתגברות הזאת היא בעצם מקפיצה אותנו לדרגות הרבה יותר גבוהות. מצד שני יש גם את הסיכון, כן, כמו שאנחנו יודעים. אבל צריכים להבין שאם הקדוש ברוך הוא שם אותנו בדור הזה, זאת אומרת שיש לנו גם את הכוחות להתמודד, שאם היו מגיעים לפה, אני לא יודע מה, אולי תנאים, היו מגיעים לכאן כאלה ענקיים, והיו צריכים להתמודד עם מה שאנחנו נמצאים היום, לא יודע אם היו עומדים בזה, כן? הם יכול להיות שהם היו יכולים לקרוס לגמרי. כשיהודה פוגש את יוסף, והיגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, בי, אתה בי, מה הכוונה בי אדוני? אם אתה היית צריך להתמודד עם מה שאני הייתי צריך להתמודד, לא היית עומד בזה. אוקיי, נכון שאני נפלתי עם תמר, אבל אתה, אני צריכתי לקום חזרה, אתה לא היית מצליח לקום. זאת אומרת, יש נקודה שבעצם יכול להיות שצדיקים גדולים לא היו יכולים להתמודד עם זה, ולכן הרב אריזל מאוד מאוד שיבח את הרב חיים ויטל זל, שיש לו נשמה גבוהה, ואמר לו שאם הוא היה בתקופת התנאים, הנשמה שלו הייתה חבל הזמן, אז אמר לו, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר לו שבעצם הנשמות האלה הגדולות,
שלחו אותם לדורות האלה האחרונים להתמודד עם דברים שלא, לא היו, אנחנו לא מכירים את הדברים האלה שהיו פעם, כן? איך שהתלבשו, איך שהלכו ברחובות, איזה מצדים, לא כאן אנחנו מכירים. מה יש באינטרנט? זה דברים שאנשים לא התמודדו איתם. זה אנשים שבעצם כדי לחטוא היו צריכים, לא יודע מה, לתרוח, כדי היום הכל פרוץ במצב שזמין לכל מי שרוצה, במה שרוצה ואיך שרוצה, כמה שרוצה. אוקיי? ולכן ההתגברות, זה מה שצריך לחזק אותנו, שההתגברות הזאת היא בעצם היא נותנת לנו את רוח הקודש. היא נותנת לנו בעצם שהאלוקות מתחילה לזרום באדם. ולכן בן אדם יכול לדעת אם האלוקות זורמת בו או לא, לפי מה? לפי הדיבור שלו. הוא יכול לראות אם הוא, הדיבור בקדושה נתקע, לא נתקע, או זורם, כמו רבי חנינא בן דוסא, אבל זה כשאנחנו מתחילים בעצם לקדש את עצמנו, אז האלוקות מתחילה לזרום בתוך האדם עצמו. ואז בן אדם מגיע לכל מיני השגות וכל מיני דברים, כמו שאומר כאן רבי נחמן, והסוכה הנעל, היינו רוח הקודש הנעל, היינו השפע האלוקי הנעל, הוא בחינת מקיפים. מה זה מקיפים? יש בחסידות מושג שנקרא אור פנימי ואור מקיף. אור פנימי זה מה שאדם משיג בתוכו, זה נקרא אור פנימי, בתוך הכלי, מה שהמוח שלי מצליח להבין. מה שהמוח שלי לא מצליח להבין זה נקרא אור מקיף, הוא מקיף את המוח כי המוח לא מצליח להבין אותו. אבל על ידי בעצם שאני מקדש את עצמי, אני זוכה להשיג אורות המקיפים, דברים שהמוח האנושי לא יכול להבין אותם. זאת אומרת, יש משהו, כמו שאמרנו, שהעולם עוד לא הצליח להבין, שעל ידי בעצם שאני מקדש את עצמי, אני זוכה להבין, המוח שלי מצליח להבין דברים מעל שכל האנושי. דברים אחרים, זה אלוקות. אלוקות זה בעצם מעל השכל האנושי. כמו שרבי נחמן אמר, איפה שהשכל נגמר, האלוקות מתחילה. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו יכולים להבין אלוקות, דברים באלוקות על ידי בעצם שאתה מקדש את עצמך. לכן אנחנו גם מבינים למה יש לנו מצוות לא תעשה. האם עכשיו שאני יושב פה, או אתם, שאתם עכשיו יושבים ורואים, אוקיי, האם עכשיו אתם מקיימים מצוות לא תגנוב? האם אתם מקיימים מצוות לא תרצח? האם אתם, אוקיי, לא. למה? כי אין לנו התמודדות. מתי אנחנו מקיימים מצוות לא תעשה? כשיש לנו, כשבן אדם יהיה בסיטואציה, אוקיי, שיהיה לו אפשרות לראות כסף ויכול לגנוב אותה או משהו כזה, אז, והוא יתגבר, אז הוא בעצם מקבל שכר. אבל לא כשאין, אין שום יצר, אז אין כלום. זאת אומרת, יש דברים שהמוח האנושי יכול להפוך להיות אלוקי דווקא על ידי התגברות של שסה מצוות לא תעשה. ויש נקודה שבעצם על ידי בנצב שבן אדם מתגבר, או בן אדם מקדש את עצמו בדברים מסוימים, אז בעצם הוא זוכה לרוח הקודש. שרוח הקודש הזאת היא בעצם, מה זה רוח הקודש? זה אורות המקיפים. הוא מתחיל להבין דברים שמעל השכל האנושי. אין משהו שהוא בעצם מעל ההבנה של האדם עצמו. רבי נחמן אומר בהמשך שלפעמים, בן אדם אין לו כוח לקדש את עצמו. אין לו כוח להתגבר, אין לו כוח לא לדבר לשון הרע, אין לו כוח להתגבר על דברים באינטרנט, הוא נגרר. אוקיי, זה מושך אותו, הוא רואה דברים אסורים, הוא לא מצליח להתגבר, הוא יודע שאסור, הוא יודע שהוא רוצה לקדש את עצמו, אבל אין לו את הכוחות. אומר רבי נחמן, מה עושים? אז רבי נחמן אומר, יש פסוק שאומר, צור ילד חטשי, כן, הקדוש ברוך הוא ילד עוד חטשי, הכוונה תשוש, אבל הוא אומר, צור ילד חטשי, צדיק, יוד תו, צור, ראשי תיבות, צור ילד חטשי, זה גם ראשי תיבות של צעקתנו, יודע תעלומות, כן? מה שמופיע לפני כן זה שבתנו קבל באנה בכוח. שבתנו קבל, שבתנו זה שבעה, שבן אדם משבע, שבתנו קבל ושמע, צעקתנו יודע תעלומות. זאת אומרת, אומר רבי נחמן, שעל ידי שבן אדם צועק בתורה ובתפילה, הוא גורם לקבל כוחות כדי שהוא יצליח להתחיל לקדש את עצמו. זאת אומרת, יש שבן אדם מצליח לקדש את עצמו לכתחילה. יש בן אדם שמאוד קשה לו לקדש את עצמו. אז רבנו נותן עצה. הוא אומר, ברגע שאתה בעצם צועק קצת בתורה, אתה לא צריך לצעוק איפה שיש אנשים ולעשות בלגן. תהיה לבד, בחדר סגור. כך כזה, תקרא קצת בקול, רבע שעה, 20 דקות, תתחיל לקרוא, כדי שיתעורר בך איזה נקודה שתוכל לקדש את עצמך. ועל ידי בעצם שאנחנו מקדשים את עצמנו, אנחנו בעצם זוכים לשפע אלוקי שיורד לנו בעצם לרוח הקודש. אז שיעור חיזוק לקבלת רוח הקודש שנזכה, לקדש את עצמנו, שהעולם עוד לא הגיע למצב הזה להבין שהאלוקות זורמת דרך האדם על ידי שהוא מקדש את עצמו, לא הצליחו להבין את זה, אז בעזרת השם זכינו קצת משהו, ואולי נזכה קצת לקדש את עצמנו, כדי לזכות אם לא לרוח הקודש לפחות, להתנוצצות מרוח הקודש. כל טוב ולהתראות לכולם, שנזכה לרוח הקודש בשלמות.